אומרת הגמרא הקדושה, וכך אנחנו קוראים בסידור, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. אומר הרב גלינסקי, אל תיקח אותם רחוק, לעולם יהיה אדם מספיק ירא שמיים בסתר בגלוי, זה אחר כך, קודם כל שיהיה בן אדם. תכלית העולם, טל, אומרת הגמרא, תכלית העולם זה להיות בן אדם. תכלית העולם זה לחשוב שאני לא אעשה רע למישהו, שאני לא פוגע במישהו. אני עכשיו הייתי עם הבת שלי פה אצלכם בביגה, שירת אותי בחור, מה זה חמוד, מה זה מתוק, לא הכיר אותי, לא מכיר אותו, שתיתי משהו חם לפני השיעור, הוא הביא משהו שלא הזמנתי, הזמנתי אחד, הוא הביא לי פעמיים. אמרתי לו, צדיק שלי, אני אגיד לך את האמת, אני בדרך כלל לא מהיר, אבל אני אומר לך, פשוט לא הזמנתי את זה, היא רוצה משהו אחר. אמרתי לו, אבל תקשיב טוב, אם אתה תנזק, אם אתה תצטרך לשלם על זה, אם הבעל הבית פה יטען עליך תלונה, הערה, אני אומר לך, אני לא רק שישלם על זה, אני אשלם על 10 כאלה. שמעת? הוא התכופף, אמר לי, תגיד לי, אתה אמיתי? אמרתי לו, אני אמיתי, כן. אומר לי, אתה אמיתי? זה אמיתי? אמרתי לו, כן, זה אמיתי. מה? אומר לי, תקשיב טוב, הוא אומר, אני מוריד את זה. מצידי גם תשתה את זה פעמיים שיהיה לך. אמרתי לו, אתה לא מוריד את זה, אתה משאיר את זה ואני אשתה את זה. לא, הוא אמר לי, אל תדאג, אני פה... אני אמרתי לו, תקשיב טוב, אם אני ידע שאתה שילמת על זה, או מישהו פנה אליך, או העיר לך הערה, בי נשבעתי, אני אומר לך, אני אכעס עליך, אני אומר לך, אני לא שווה לי החיים האלה. אמרתי לך מה לדאוג, אפילו לא ידעו שביטה, אל תדאג. בסוף אמרתי לו, אתה יודע מה, טעים לי, אני רוצה את זה פעמיים, תשאיר לי. הוא הביא לי חשבון בלי זה. שילמתי לו על זה. והשארתי לו טיפי שלוש מה שהוא חלם, כי הוא בן אדם. אבל אתם יודעים מה עשיתי? הייתי עם הכיפה. נתתי לו להבין שכל מה שהוא רואה בחדשות, כל מה שהוא רואה בטלוויזיה, הוא רואה קומץ קטן של אנשים שעושים חילול השם גדול בעולם. כי מי שיש לו כיפה וזקן, הוא קודם כל בן אדם. והכיפה והזקן לא עושים את הבן אדם בן אדם. בן אדם קודם כל צריך להיות בן אדם. לעולם יהיה אדם. אחר כך תהיה ירא שמיים. אחר כך בסתר כבגלוי. אבל תהיה בן אדם. אם אתה לא בן אדם, אתה לא שווה שום דבר. אם אין לך כבוד לבני אדם, אתה לא שווה כלום. אם אתה מתנפח על מישהו, אתה מתגיע על מישהו, אתה לא שווה שום דבר. אם אתה גאוותן על מישהו, אתה חושב שאתה יותר טוב ממישהו, אתה לא שווה כלום.